אז בוא נעבור אולי לשיא הקריירה העיתונאית שלך, והדבר שבגללו אכלת הרבה מאוד חרה, אחד הסרטים האמיצים שנעשו פה, שיטת השקשוקה. בקטע שאנחנו נראה, אתה פוגש את רם כספי, העורך דין של האחים עופר, הוא לא מזהה אותך, מספר לך בשמחה, איך בעצם עושים שקשוקה מהנכסים של כולנו. אני רק מה שקראתי עליך בעיתונים. אתה יודע, האיש אוהב לבשל, שקשוקות וכל מיני וכזה. ועכשיו אני רואה שאתה לא רק חובב בישול, גם גינון. אני יכול להגיד לך, ישבנו שם בעסקה של צים, היו פערים אדירים. אנחנו נתנו הצעה, המדינה. אנחנו נתנו הצעה, המדינה. אנחנו היינו, אני יודע, נשאר בסוף, שלוש שעות, נשאר פער. אמרתי, בואו נעשה שקשוקה. זה תרגיל מבריק. עשינו אחר כך, הנה, תראה את התנועה. תראה את התנועה. כן, ככה. נו. אוקיי. אז שקשוקה, לקחנו את כל המספרים, עשינו את הממוצע, סגר את זה באמצע, אבל לא בדיוק באמצע. כל הבורד של החברה לישראל ישב בתל אביב. כשחזרתי לתל אביב, חשבתי שיגידו לי תודה. סמי עופר אומר לי, בזבזת 15 מיליון דולר. סיפור אמת. הוא לא יודע פה שמצלמים אותו, והוא מספר לך איך בערוקה, אתה מדינה בזול, בזכות תחושה. נכון, מוכרים את הנכסים שלנו עד היום בנזיד עדשים, והציבור לא יודע כלום. אבל הקטע הזה ממחיש לך אולי משהו שיותר מכל דבר אחר. זה הכוחה של התמונה. 90% מהאנשים לא מבינים על מה הוא מדבר בכלל. זה, לקחנו, עשינו ממוצעים וזה. אבל יש תנועה. עשינו ככה. וזה כוחה של התמונה. זו השחיתות, נכון? השחיתות, אתה יודע, אתה יכול לכתוב מאמרים 5,000 מילה, לא יסבירו את השחיתות יותר מתנועה אחת. וזה, זו טלוויזיה טובה. הכוח של הטלוויזיה הוא מופלא. אבל הסרט הזה הוא לא רק הכוח של הטלוויזיה, הוא גם סרט חשוב, והוא רגע חשוב. בוא נחזור אחורה. אתה פונה ל-YES, מציע להם לעשות סרט על העסקאות של האחים עופר במדינת ישראל, במסגרת החברה לישראל. סיפור קלאסי של הון שלטון, הם מסכימים. אתה יוצא לדרך ואין לך בהתחלה מושג לאיזה מדרון חלקלק אתה מכניס את עצמך, נכון? נכון. הבנתי שאנחנו הולכים על סיפור קשה של הון שלטון, אבל לא שיערתי את העוצמה של הכסף. או מה שאנשים מייחסים לכסף. הם, יש להם כסף, הם חשבו שהם יכולים לקנות את כולם. והם הצליחו גם. חלק את יס, הם שכנעו אותם, למרות שיש, שמו כסף על הסרט, הם שכנעו אותם לא לשדר את הסרט. הם סגרו עליך לאט לאט. יס ביטלו את החוזה על הסרט, אוקיי. הם מנעו את השידור של הסרט, בסינמטקים, בבתי קולנוע, בכל מקום, בערוצי טלוויזיה, עד שערוץ אחד הסכים לשדר אותו, אבל בתנאים מחפירים. שהאחים עופר הכתיבו. אתה מקבל תביעה מהאחים עופר. בהתחלה מיליון שקל, אחר כך 3.5 מיליון שקלים. הילדים התחילו לפחד, עופר התחיל לפחד. ואז אני גם, זה כמובן הגביר אצלי, הייתה אסקלציה מבחינת הפחד שלי, אבל יש לי בעיה עם הפחד באופן כללי. אני לא בן אדם אמיץ כזה כמו שחושבים. אני פשוט פחדן שלא בורח בזמן. וזאת בעיה, כי המנגנון הזה, שהוא מנגנון מאוד חשוב לבני אדם, שמזהיר אותך מהסכנה, אומר לך, תיזהר. אצלי הוא עובד בדיליי, אז כשאני מבין שיש סכנה, זה כבר הסכנה. מאוחר מדי. כן, אז אני לא פחדתי מספיק אל מול האיומים האמיתיים שהיו עליי. אבל בדיעבד, כאמור, זה עשה לי טוב. אבל אני זוכר את הרגע הזה, מה שהמעניין בשיטת השקשוקה, שזה הפך לרגע מבחן, שכולם הבינו כמה הדמוקרטיה שלנו חמקמקה, והייתה השאלה אם תאגיד כלכלי באמת יכול לעשות מה שהוא רוצה עם חופש הביטוי ולגרום לך לצנזר את הסרט. התשובה היא ניתנת בימים אלה. ניתנת בימים אלה. הרי מה זה פרשיות 2,000 ו-4,000? זה בעלי הון שקונים את הרגולטור באמצעות כלי תקשורת שבאמצעותם, והם מזיזים את הספינה לאן שהם רוצים, לא לטובת הציבור, רק לטובת האינטרסים הכלכליים שלהם, כשהם צריכים. זה תהליך מאוד מאוד מסוכן, שלא יהיה לך ספק. אבל אתה היית שם, אתה היית סגן עורך ידיעות אחרונות. כמה לחץ, נגיד, הפעילו עליך ראשי ממשלה? זה מעשה יומיומי של עורך, בוודאי עורך בכיר, כל הזמן. ראש ממשלה, שרים, חברי כנסת, פוליטיקאים, אנשי עסקים, כל מי שיש לו יד ורגל ויכול להרים אליך טלפון, מרים טלפון. אתה כל יום עומד שם, סוגר את העיתון. רגע, לא, אני חושב... אני רוצה להבין, נתניהו היה מתקשר מה, פעם בחודש? נתניהו היה מתקשר, לא זוכר אם זה פעם בחודש, נאמר פעם בשבוע. מתקשר ראש הממשלה ואומר לך מה? מה הכותרת מחר? אמרתי לו, אתה תראה מחר, תקנה עיתון. ואז הוא אומר, אבל אתה יודע, לא חשוב, מתפתחת שיחה.
שבה הוא מנסה לצבוע אירוע מסוים שקרה באותו יום, בצבעים שנוחים לו. זה לגיטימי לגמרי, שלא תהיה טעות. נתניהו מנסה להרבב את הציבור בשקרים מאוד פשוטים. כשאתה עורך, יש עליך לחצים, והלחצים הם לגיטימיים, כל אחד רשאי לנסות להסביר לך למה אתה טועה. זה לגמרי לגיטימי. אין שום בעיה עם זה. הבעיה היא בתמורה שנתן נתניהו לאנשי העסקים הללו, לנוני, או הוא רצה לתת, ולאלוביץ' הוא נתן בפועל, הוא נתן תמורה, זה עולמות אחרים. מיקי, אבל קרה לך שהיית פתאום מצאת את עצמך בתפקיד היד הארוכה של נתניהו, הוא אמר ככה, לא היה מרוצה, הלך לנוני, נוני אמר מיקי, וזה, תעשה טובה, ואז אתה לוקח את הכותרת שלא נוכל לנתניהו, וקצת, קצת, מעדן? עידנת? יכול להיות. וואו. יכול להיות שעידנתי, אבל אין עם זה שום בעיה. כשאתה מקבל החלטות בעיתון, אתה מדבר עם המון אנשים. אתה לא מדבר רק עם ראש הממשלה. גם ראש האופוזיציה התקשר, גם רבין היה מתקשר, גם הדברים של רבין היו מתקשרים. כולם מתקשרים, ואז אתה שומע הכל, ובסוף אתה עיתונאי, אתה צריך להחליט מה אתה עושה עם כל המידע שיש לך. עיתונאי לא אמור להגיד לראש הממשלה, אדוני, זה לא עניינך מה הכותרת של בחר. סליחה. תודה שלום, אני עיתונאי. לפעמים, אתה יודע, כשלא היה זמן גם הייתי עונה ככה, תעשה טובה, דבר עם נוני. אבל לפעמים, כשהיה זמן, אז תשמע, זה כבוד שראש הממשלה מתקשר אליך, אתה אמור להתייחס אליו כאחד האדם, ואתה לא מתייחס אליו כאחד האדם, ואני לא יכול להגיד לך שאני עשוי מחומרים כאלה שזה לא משפיע עליי שיחה עם ראש הממשלה. זה משפיע, אבל הוא לא היה ראש הממשלה היחיד, אני אומר לך, גם רבין התקשר. עכשיו, נתניהו, הוא יגיד, הנה, גם מיקי רוזנטל אמר, נתניהו התקשר, גם רבין התקשר. אבל רבין לא הציע שיסקרו אותו באופן אוהד, ותמורת זה הוא נתן הטבות. זה אתה עשית. וזה כל ההבדל. זה שוחד, וזה ניסיון לגיטימי להשפיע על עיתונאי ועורך.